תודה רבה לך, שמעון ריקלין. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. שלום לכם וערב טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים עם הפיצוץ האדיר לפני שעה קלה בנמל ביירות בלבנון. מאות נפגעים באירוע הזה על פי הרשויות בלבנון. מקור הפיצוץ במחסן זיקוקים, נזק נגרם לבתים ולמכוניות בסביבת הנמל, כוחות פינוי והצלה במקום. הצבא הלבנוני שלח כוחות לאזור ומצטרפת אלינו עכשיו לילך שובל, הכתבת הצבאית של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז נכון לשעה זו, על פי מקורות בכירים, כנראה אין מעורבות ישראלית באירוע הזה. כנראה אין מעורבות ישראלית, זה גם לא הסגנון הישראלי לעשות כזו תקיפה לאור יום שיש בה כל כך הרבה נפגעים. ישראל כשהיא מבצעת תקיפות היא עושה את זה בצורה מאוד חירורגית, לרוב באישון לילה, ובוודאי שלא תגרום לכזו כמות של נפגעים. מדברים שם על עשרות נפגעים, לחודים, כנראה שמדובר באיזושהי תאונה או בפיצוץ של מחסן דלקים, אבל אני מעריכה שזה לא ישראל. כן, מה הערכות כרגע בלבנון? מה הם טוענים שם על הפיצוץ הזה? הם מדווחים כנראה על איזשהו פיצוץ במחסן דלקים או איזושהי תאונה. אני מניחה שבימים הקרובים הם יחקרו את זה. מה שחשוב בהיבט הישראלי, שזה שכרגע האצבע לא מופנית כלפי ישראל. כי לו היא הייתה מופנה כלפי ישראל, המצב היה מאוד לא טוב, כי זה היה איזושהי עילה למלחמה, מן הסתם, כזה פיצוץ וכזאת כמות של נפגעים. כן, כשאנחנו יודעים שהפיצוץ הזה, כאמור, מגיע על רקע מתיחות בשבועות האחרונים בין צה"ל לבין חיזבאללה, איך הדבר הזה משפיע על ההיערכות של צה"ל נכון לשעה זו? נכון השעה הזו זה לא משפיע על ההיערכות של צה"ל, כי צה"ל ממשיך להיערך לפיגוע לאורך גבול הצפון שיכול להיות במגוון מטווים או בירי צליפה או באיזושהי הנחת מטען או ירי נונטט. הצבא ממשיך להיות בכוננות גבוהה גם בגבול לבנון וגם בגבול סוריה. אני מזכירה שלפני, בתחילת השבוע ביום ראשון בערב, חדרה גם חוליה מגבול סוריה. ובשלב הזה הצבא מאוד מאוד ארוך. אני מניחה שיכול להיות שלאור הפיצוץ בלבנון אולי חיזבאללה ישה את הפעולה שלו, אבל אי אפשר לבנות על כך. כן, לילך שובה לכתבת הצבאית של ישראל היום, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. ומצטרף לנו עכשיו ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. אנחנו רואים את התמונות, אנחנו רואים את הפיצוץ האדיר הזה, מה אומרות רשתות התקשורת בלבנון? מקורות רשמיים, גם חוגי חיזבאללה, גם שר הבריאות הלבנוני מקורב לחיזבאללה, וגם מקורות בתוך מערכת הביטחון הלבנונית, או פיצוץ במחסני זיקוקים או במחסן כימיקלים, אפילו חוגים שקרובים מאוד לחיזבאללה, ישראל ידע אינה בדבר. מדובר בפיצוץ לפי עדי ראייה הגדול ביותר שנשמע בלבנון מאז 2006. מושל העיר, מייחסים לו אמירה כאילו חצי מהעיר נפגעה בצורה כזו או אחרת, עשרות הרוגים ופצועים. אל מיידין, כדאי לציין שקרובה מאוד לחיזבאללה, מדברת על מחסן זיקוקים, כמו שאמרנו קודם, ברציף מספר 12. אל מנר כרגע מוציאה הודעה, זה מחסן של כימיקלים. יחד עם זאת, גורמי ביטחון שונים שעולים להתראיין, גם ברשתות הלבנוניות, מדברים על חנם, חומר נפץ, באיכות גבוהה, שאחרת אי אפשר להסביר את פיצוצי המשנה. הפיצוץ הראשון היה פיצוץ אדיר, פיצוץ המשנה גדול בערך פי ארבע. באמת, כלומר, זה לא רק מפעל זיקוקים תמים, אלא הרבה מעבר לכך. מקורות אחרים דיברו על מחסן כימיקלים, אחרים דיברו על מחסן של בלוני גז, אבל הכל קורה סביב נמל ביירות. נזקים הורגשו אפילו בנמל התעופה, שהוא רחוק כמעט 10 קילומטר מהנמל. עדויות שנשמעו, אבל אלו עדויות, זה לא מקור רשמי, על שריקה, על כלי טייס שחגו מעל, על טיל שפגע כנראה במבנה, אבל כאמור, אלו דברים שעדי ראייה בלהט האירוע מדווחים עליהם. בצהל מופיע המונח נזה, נזק אגבי. כמו שאמרה קודם הכתבת, סביר מאוד שישראל לא תלך לפעולה שהנזק האגבי שבה הוא בסדר גודל כזה. כן, כי זו כאמור גרירה למלחמה אם ישראל הייתה עומדת מאחורי האירוע. ברוך, תודה, אתה תמשיך לעדכן אותנו בהמשך.
אנחנו עכשיו לעדכוני בריאות, עדכוני הקורונה, נתוני התחלואה שוב מזנקים ל-2,000 נדבקים ביממה. בתוך כך שר הבריאות יולי אדלשטיין מצהיר היום כי בכוונתו להסיר את המגבלות שהוטלו בשבועות האחרונים על הפעילות במשק. זאת משום שלא הוכחה יעילותן, כך לדבריו. עוד הצהיר משרד הבריאות כי הוא מתנגד לנסיעות לקבר רבי נחמן באומן שבאוקראינה, זאת בשל ההתקהלות שמתקיימת במקום. כאמור, מנהל היחסים הבינלאומיים במשרד, אשר שלמון, אמר הבוקר כי הן ישראל והן אוקראינה מתכוונות לעצור את הנסיעות למקום הזה. ומצטרף אלינו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב, אני מקווה שרואים ושומעים אותי. כן, אלן. אנחנו רואים ושומעים אותך, אולי פרטים אוקיי. שלך על הוויכוח הזה מול, של משרד הבריאות, למעשה שאומר לנושאים אל תיסעו לאומן בחגים. כן, יש הרבה עימותים עכשיו בין, מול ועם משרד הבריאות, אם נרצה, גם לגבי הנושאים לאומן, עשרות אלפים נושאים מדי חגי תשרי כל שנה לאומן, והשנה משרד הבריאות חושש מזה מאוד, שהם יישאו ויביאו איתם חלילה קורונה, וידבקו שם בקורונה. אוקראינה במצב לא טוב מבחינת הקורונה. יש גם חששות במערכת הבריאות להסכם שכבר התקבל בין משרד הבריאות לסוכנות היהודית לגבי הגעתם של עשרות אלפי יהודים מן העולם, גם בחורי ישיבות אבל גם במסגרות אקדמיות ואחרות שהן לא ישיבות, ו יש גם עדיין את הוויכוחים סביב ההגבלות והסגרים. הזכרת לי טל את ההצהרה של שר הבריאות יולי אדלשטיין, נכון, לגבי הסגרים, הסגר בסוף השבוע, אבל עוד לא נאמרה המילה האחרונה אפילו בעניין הזה. כן, ובינתיים רן, נתוני התחלואה מסרבים לרדת, כלומר היו לנו כמה ימים של אולי אופטימיות, ועכשיו כן. המספרים שוב מתקרבים ל-2,000 חולים ביום. כן, כמעט 2,000 חולים ביום, באמת אחרי כמה ימים של ירידה משמעותית, והייתה תקווה שהיא תימשך, אבל כמעט 2,000 ביום, המשך בגידול איתי, אבל מתמשך ומשמעותי במספר החולים הקשים ובמספר הנפטרים. ואתמול אמר ראש הממשלה נתניהו שעד ספטמבר הוא מקווה להוריד מאוד, עד 400, את מספר הנדבקים או המאומתים החדשים ביום, וזו משימה כבדה, קשה. ישראל היא במצב לא טוב יחסית למדינות המערב. כן. היא נחשבת אדומה, וחלק גדול ממדינות המערב ירוקות. ועוד מילה אם אפשר, אמרו אתמול בישיבת הקבינט, שאפשר יהיה לסגור, לצמצם את ההידבקויות רק אם ממש סגרים או כן. סגר, כפי שהייתה אחת ההצעות בסוף אוגוסט. כן, כשבינתיים רן נמשכים מאבקי הכוחות בין משרד החינוך לוועדת הקורונה, כשהדיון על ההיערכות לקראת שנת הלימודים שוב צפוי להידחות לבקשת שר החינוך גלנט, שרוצה להציג מתווה משלו. נכון, הוא רוצה להציג מתווה חדש, למרות שכבר משרד החינוך הציג מתווה שבו ילמדו בקפסולות, אבל בבתי הספר עד כיתה ב' או ד', זה עוד לא סגור, ולאחר מכן בעיקר מרחוק מהבית ויום יומיים בבית הספר. עכשיו משרד החינוך רוצה להציג מתווה חדש, ואני חושב שגם אין ברירה אלא לעדכן את המתווים לפי נתוני ההידבקויות, אבל גם אסור להגיע למצב שבאמת לא קיים בכל מדינות המערב, שברגע האחרון קובעים את הדברים האלה. ברוב מדינות המערב הודיעו מראש להורים לומדים מרחוק או לומדים בבית הספר בכיתות אלה ואלה. כן. ולא מחכים, לא מחכים לרגע האחרון. כל הכלכלה, העסקים בנויים על ההורים, נכון, שצריכים לדעת מה לעשות עם ילדיהם בבתי ספק. הספר, מיליוני ילדים, ואסור לחכות עם זה יותר מדי. כן, אבל בישראל כמו בישראל, בימים של קורונה או לא בימים של קורונה, ההורים כן. מחכים עד הדקה ה-90. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך, תודה. תודה. פחות מיממה לאחר חיסול ארבעת המחבלים בגבול סוריה, תקפו אמש מטוסי קרב וכלי טייס של צהל מטרות של הצבא הסורי בדרום המדינה. בצהל אמרו כי התקיפה נעשתה בתגובה להנחת המטען אתמול בלילה בדרום רמת הגולן. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים.
כן, מעבר אחד, כפי שאת יודעת, אנחנו עוברים עכשיו לצפון, לסוריה. אז אחרי שדיווחנו אמש על חיסולם של אותם ארבעת מחבלים, צה"ל תוקף בסוריה, והפעם בהודעה חריגה שלו, לא רק מספר על כל יעד ויעד של יעדי התקיפה, אפילו אומר אנחנו נמשיך ונתקוף ואפילו משחרר סרטים מכך. מה ההבדל למעשה בין הפעם הראשונה שהייתה בשבוע שעבר בארדוב, שעה שצה"ל שומר ונוצר את הסרטים ולא רוצה יותר מדי להלהים את האווירה? הסיבה היא מאוד פשוטה, צה"ל באמת רוצה לתת לחיזבאללה אפשרות בלשון שלנו לרדת מן העץ, לא אהבו את ההתלהמות של נתניהו וגנץ, לא אהבו את הדיבורים, הם מאמינים שעל ידי כך שנרגיע את השטח ולא יותר מדי במילים שלנו נבזה ונשפיל את החיזבאללה, נצליח לעשות זה בצורה הרבה יותר טובה. לסורים זה סיפור אחר, הם מאותתים בצורה מפורשת לאיראנים, למרות שהאיראנים שולחים את המיליציות שלהם, ואכן כפי שדיווחנו גם אמש, מדובר במיליציה איראנית שפועלת שם בשטחה של סוריה, כאן הסיפור הוא אחר, אנחנו אומרים לסורים, הימנעו משימוש באיראנים ואל תאפשרו לאיראנים להשתמש על אדמתכם. וכך מקווים בצה"ל, מערכת הביטחון בכללותה, לסיים את האירוע הזה. נראה שהאירוע לפחות מבחינת סוריה הסתיים. גם המתיחות בגבול הצפון אמנם קיימת, אבל הוריד איזושהי פרופיל, הורד איזושהי נקודה, הורד מסר מסוים לחיזבאללה בדרכים שונות שלא נפרטם כאן הערב הזה. מקווים במערכת הביטחון בצורה כזאת לסיים, אבל עדיין המתיחות שם לפחות בגבול לבנון גבוהה. כן, כשבינתיים צה"ל נערך להקמת מפקדה לסיוע לקטיעת שרשרת ההדבקה בקורונה, שתחל לפעול כבר השבוע, כך הודיע היום דובר צה"ל. המפקדה שתיקרא אלון תפעל בהובלת פיקוד העורף וגופים נוספים בצה"ל, בשיתוף משרד הביטחון, משרד הבריאות והרשויות המקומיות. המפקדה תחל בפעילותה ככל הנראה כבר ביום חמישי הקרוב, כשהיום מבקר ראש הממשלה נתניהו במטה פיקוד העורף. הנה. רמת התחלואה היא גבוהה, אנחנו חייבים להוריד אותה, אנחנו נוריד אותה במאמצים משותפים, אבל נגיע למצב שאנחנו יכולים לאתר נדבקים ולמנוע את המשך התחלואה. זה בעצם היעד, יש פה תאריכים, יש פה יעדים, יש פה אנשים מצוינים. כן, אנחנו רוצים לחזור אליך, קובי פינקלר, עם הפרטים על המפקדה החדשה הזו. כן, ליטל, בהחלט אפשר לראות את עליית המדרגה של פיקוד העורף עם כניסתו של פיקוד העורף או הפיקוד לענייני קורונה בפיקוד העורף, כאשר מתמנה שם קצין בכיר נוסף כפרויקטור, תת-אלוף ניסן דודי, והוא זה למעשה שירכז את כל פעילות פיקוד העורף בנושא המאבק. אני משוחח הערב הזה עם האלוף אורי גורדין, מפקד פיקוד העורף, והוא מסביר שהנושא המרכזי שלהם יהיה שיתוף האזרחים ובראש ובראשונה הרשויות המקומיות. היעד שלהם להגיע להורדה של אחוז הבדיקות החיוביות עד ל3%, היום זה נע סביב 8%, וכדי שזה יקרה הם משלבים גם את 8200 ופעילות שתהיה בתוך הרשויות המקומיות. כלומר, היום המצב הוא שאיזה מרכז שליטה אחד מרכז את כל החקירות. היום במצב החדש, לפי התוכנית שלהם, אנשי פיקוד העורף שישבו בתוך הרשויות המקומיות, הם אלו שיתשאלו את האנשים בעיר עצמה, ברשות עצמה, וכך זה ימנע מצב של הרבה מאוד זמן. גם התשובה וההכלה מהרגע הראשון עד הרגע האחרון תהיה עד סדר גודל של 36 שעות. כלומר, גם החולה המאומת יגיע בצורה הרבה יותר מהירה, גם המידע שהוא ימסור יהיה בצורה דיגיטלית, גם הפענוח יהיה הרבה יותר מהיר, וגם כאשר הוא נמצא בעיר שלו, הוא מכיר הרבה יותר את הסביבה, וזה ילך בצורה הרבה יותר מהירה. כך שבסופו של דבר, גם אותם אלפי חיילים שגויסו לתוך כך, לתוך המערך הזה, יודעים את הפעילות שלהם, גם מכירים אותה היטב. כבר נזכיר ש-1,600 חיילים שירתו למעלה מחצי שנה בפיקוד הזה, מכירים את המערך העירוני, ראינו את זה גם בבני ברק, גם בירושלים, גם באלעד, גם אפילו בערים ערביות, והתוצאה, לפי העבר, הייתה טובה מאוד, מקווים גם שכאן זה ילך בצורה מהירה וטובה. קובי, תודה. אנחנו עכשיו עם ענייני כלכלה. בעקבות המשך המחלוקת על תקציב המדינה, במשרד האוצר חוששים כי היועץ המשפטי לממשלה יעצור את תוספות התקציב שאינן קשורות ישירות לקורונה, בהן 3 מיליארד לביטחון וארבעה מיליארד לחינוך. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. ארז?
ארז עוד לא איתנו, אנחנו נשוב אליו בהמשך. אנחנו מתיים נעבור אליך, ברוך, עדכון שלך מבירות, מה עוד אפשר לומר על הפיצוץ שהרשמת לפני כשעה קלה? מושל בירות ממרר בבכי, מייחסים לו אמירה שמדובר בפיצוץ בסדר גודל של הירושימה נגסאקי, שקולות הפיצוץ הורגשו אפילו בקפריסין. קריאה לתרום דם כבר עוברת בכל רשתות הקשר ומערכות החירום בלבנון. מקורות כבר מדברים, וזה לא נתון בדוק ורשמי, על 85 הרוגים. כנראה שהמספר צפוי לעלות. סוכנות הידיעות הטורקית אנדולו מדברת על בניין בין שלוש קומות שקרס. גורמים בביטחון הלאומי בלבנון מדברים על מחסן חומרי נפץ, שבו הוכסנו חומרים ישנים, וכפי הנראה לא הוכסנו בצורה הנכונה, מה שהביא לפיצוץ הבאמת אדיר, חסר תקדים הזה, בשנים האחרונות בלבנון כולה. כן, כשאמרת בתחילת המשדר באמת שאת הפיצוץ הזה לא, הם לא זוכרים מאז המראות של מלחמת לבנון השנייה, נכון. קולות המלחמה שהיו שם לא זכרו להם כזה נכון, פיצוץ. נכון, סדר אדיר. גודל עוצמה שכזאת, חלק גדול מהרוב העסקים בבירות פשוט ניזוק בצורה קשה, בצורה פחות קשה, אבל נזקים הורגשו בכל רחבי העיר, בעיקר במתחם המנהלי. אמרנו קודם, אפילו הגיע עד כדי עד אסדור שדה התעופה בבירות, שרחוק 10 קילומטר מהנמל. כן, כשבעניין אחר איתך, ברוך, שמענו באמת את ראש הממשלה נתניהו, אומר אתמול שתוכנית החלת הריבונות למעשה ממתינה לאישור סופי מהאמריקאים, אבל ברשות הפלסטינית מבחינתם האיום הזה חלף. נכון, אופטימיות זהירה ברשות הפלסטינית, לאור הערכה הגוברת ודברי ראש הממשלה אתמול מחזקים אותה, שהאיום הזה הולך ומוסר בהדרגה מעל השולחן. מה שמביא בין השאר למגעים לא רשמיים או לאמירות לא רשמיות על חידוש התאום האזרחי בנושאים מסוימים בקרוב, אנחנו שומעים גורמים פלסטינים שמדברים על מסרים לפיהם אור אדום לשגריר פרידמן, אור אדום מהבית הלבן לשגריר פרידמן. פסטיבל האחדות שהיה אמור להתקיים ממש בימים אלה בעזה נדחה וכפי הנראה יבוטל, גם באור המחלוקת בין הרשות לבין החמאס, האם אבו מאזן והניה נושאים נאום כאשר הם שווים זה לזה, או שמא אבו מאזן נושא נאום ורק לאחר מכן הניה, שורה של ויכוחים בתחום הטקס והפרוטוקול. היום מפרסם העיתון אל-קוץ שההערכה היא שאם עד לאמצע ספטמבר לא תכריז ישראל על ריבונות, הרי היא נכנסת ללוח זמנים שכבר לא יאפשר לה ממילא לעשות כן, כי היא מתקרבת אל הבחירות בארצות הברית. האיום חולף בגורמים פלסטינים שדיברנו איתם היום, אומרים משבר התקציב המסתמן בישראל, ההפגנות בבלפור ומשבר הקורונה הישראלי, כל אלו מחלישים את נתניהו, ולפיכך לא ילך למהלך הריבונות. כן, ברוך, תודה. אתה תשוב אלינו בהמשך ומצטרף אלינו על קו הטלפון. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי. ארז, ערב טוב. כן, ערב טוב. כאמור, עדכון שלך על החשש של משרד האוצר שאותם הכספים, אותם מענקים שלא קשורים לקורונה, לא יעברו לציבור. כן, תראי, בסך הכל תקציב המדינה היה אמור להיות מאושר, ואנחנו אמורים לעבוד היום על פי תקציב המדינה של השנה הקודמת. כלומר, ברגע שתקציב לא מאושר, עובדים על הבסיס של השנה הקודמת. עכשיו, אנחנו כבר חרגנו מזמן מהבסיס של השנה הקודמת בגלל הקורונה. עד היום היועץ המשפטי שתק ובעצם אישר את הדברים, אבל נתניהו רוצה להעביר 3 מיליארד שקלים לתקציב הביטחון, הוא רוצה להעביר 4 מיליארד שקלים לחינוך, כמו שאמרנו גם אתמול, ו-30 מיליארד לתשתיות. פה צופים שיכנס היועץ המשפטי לממשלה, ויחליט מה עובר בגלל הקורונה ומה לא בגלל הקורונה, ולמעשה היועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם פרקליט המדינה היום, יהפוך להיות גם מעין שר אוצר על, שיחליט איזה תקציבים מיוחדים כן יעברו ואיזה לא, למרות שמדובר פה בעצם בחקיקה של הכנסת, עדיין מכיוון והתקציב הגדול לא מאושר, כן. הוא יכול להתערב ולהחליט לא לאשר דברים מסוימים. ומזה חוששים. כן, ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. 15 שנים לעקירה מגוש קטיף, והיום יוזמים יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' להניח שוב את הצעת החוק לביטול חוק ההתנתקות מצפון השומרון, יחד עם ראש מועצת שומרון, יוסי דגן. יפעת אריאלי, כתבתנו, אנחנו איתך, את עם הפרטים.
כן, אז היום אנחנו מדווחים דווקא 15 שנים להתנתקות. יכול להיות שההתנתקות דווקא מאחדת וגורמת לאיזשהו משהו יפה לצאת מתוך משבר פוליטי, כשיושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, נפגש עם בצלאל סמוטריץ' ויחד עם ראש המועצה האזורית שומרון יוסי דגן, כשהם אומרים ומכריזים על כך שהם רוצים להוביל בעצם את הצעת החוק לביטול חוק ההתנתקות, היום כפי שאמרתי 15 שנים להתנתקות עצמה. דבר נוסף מעניין שהם אומרים הוא בעצם שההתנתקות עצמה מגוש קטיף באמת עברה מידיים ישראליות, אבל מארבעת יישובי צפון השומרון, גנים, קדים, חומש וסנור, לא, האזור הזה נשאר בשליטה ישראלית, ולכן מבחינתם הגירוש הזה של יהודים מביתם היה אווילי. עוד דבר שככה אפשר להסתכל אולי בין השורות ולראות אולי ככה לחשוב על ממשלה צרה, על איזה שהם התפתחויות פוליטיות מאחורי הקלעים, כשהאופוזיציה והקואליציה מתחילות ככה ללטף אחת את השנייה, אולי מדובר על ההצבעה מחר של חוק ההסדרה, ואולי באמת לחץ נוסף מבחינת החלת החוק הישראלי על שטחי יהודה ושומרון. בואו נשמע את דבריהם של השלושה. שלום לכולם, אנחנו גאים היום, אני וחברי חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', יחד עם ראש מועצת שומרון יוסי דגן, להגיש הצעת חוק חשובה שתתקן עוול שנגרם למתיישבים רבים ביהודה ושומרון. אנחנו צריכים לבטל את אותה גזרה איומה על האנשים היקרים הללו למען ארץ ישראל. הגיע הזמן לתקן את הטעות. הצעת החוק הזו שתבטל את ההתנתקות, תסלול את הדרך אדוני ראש המועצה, להקים בראש ובראשונה מחדש את ארבעת היישובים שהוחרבו בצפון השומרון, וגם בגוש קטיף. אנחנו כמובן לא מתייאשים, נחזור גם לשם, כי טעויות מתקנות. אני קורא לראש הממשלה, אמץ את הצעת החוק הזו. אין תשובה נכונה יותר לרצחנות מעזה, לרצחנות מסוריה, אין תשובה נכונה יותר לשונאי ישראל ב-ICC, להגיד ניסינו, זה נכשל, את הפריות האלה מתקנים. אנחנו, כל כנסת מאז הגירוש, מגישים את הצעת החוק הזו, ואני בעזרת השם בטוח שבכנסת הזו, עם המאמץ גם של חברי היקר מיקי זוהר של ראש הקואליציה, שחברי היקר בצלאל סמוטריץ', ששניהם מסורים מאוד לארץ ישראל ולהתיישבות ביהודה ושומרון, ביחד נצליח להעביר, לתקן את הדבר הזה כשלב ראשון בדרך להקמת היישובים שנעקרו מחדש. כן, אז במקביל לאחדות הזו בין הקואליציה לאופוזיציה, עדיין קולות של בחירות. נתניהו מתחיל בעבודת השטח היום, מבקר בדוכני פלאפל, ואנחנו רוצים לעבור אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו. הלל, אתה נמצא בהפגנה בבלפור? נכון, אני נמצא כעת מחוץ לבית ראש הממשלה בבלפור, אז יש כאן כמובן את הפגנת השמאל הקיצוני ממש כאן מאחורינו, והפגנת תמיכה קטנה יותר בראש הממשלה עם עשרות בודדות של אנשים. אנחנו כעת נמצאים כאן ובעצם רואים את מה שכעת קורה מאחוריי, אם יוחאי הצלם יצליח ממש להראות לכם. מפגיני שמאל חוסמים את הצומת המרכזית של רחוב קינג ג'ורג' בירושלים, ופשוט מתיישבים שם על הרצפה במה שידוע ככיכר פריז בירושלים. ויתרה מכך, אנחנו עדיין שומעים כאן כללות איומות כלפי ראש הממשלה וכלפי בני משפחתו ליטל. יתרה מכך, אנחנו גם נעדכן במספר דברים פוליטיים שהתרחשו היום ברקע הדיווחים על הליכה לבחירות. השר יזהר שי אומר שהסיכויים לבחירות הם כ-50%. יתרה מכך, השר לשעבר חיים כץ, שר הרווחה לשעבר, טוען שמדינת ישראל עליה ללכת לבחירות כמה שיותר מהר, שבעצם לתפקד עם 36 שרים זה דבר שהוא בלתי ניתן כך לנהל מדינה. ואנחנו כמובן גם מוסיפים על שאר דיווחים שטוענים שיכול מאוד להיות שכבר בתחילת השבוע הבא ראש הממשלה בנימין נתניהו צפוי להגיש את התקציב לממשלה כתקציב חד שנתי, ובעצם להעמיד את כחול לבן למבחן. האם הם יסרבו? האם הם יתמכו במהלך הזה? לגבי כך הדעות חלוקות, ואם אנחנו בסופו של דבר יכולים להאריך, אז הסיכויים לבחירות גוברים מרגע לרגע ליטל. כן, וזה מסביר כאמור את נתניהו מגיע היום לדוכני הפלאפל. אולי נראה קטע מהיום. אנשים חוזרים אליכם? אנשים חוזרים? כן. איך אתם מסתדרים עם ההגבלות?
שומרים על ההגבלות. יש לכם תו סגול? כן. בואו תקפידו עליו, כאילו זה היה התורה. ממש. אני גם אגיד את הפרסום הראשון שלי. כן, אלל, כאמור, אנחנו, אלל, אנחנו איתך. כאמור, קולות הבחירות עדיין באוויר. כן. אז קולות הבחירות עדיין באוויר, היום באחד ההודעות שבנימין נתניהו מוציא ראש הממשלה, למעשה הוא אומר, השמאל בראשי איימן עודה ויאיר לפיד, מה שבעבר היה טיבי וגנץ, היום הוא אומר, הם בעצם מובילי מחנה השמאל, מה שכבר מזכיר את חימום המנועים של נתניהו, ככה נוהג לעשות לפני תקופת בחירות. יתרה מכך, אנחנו גם מפרסמים כעת לראשונה, שפעיל השמאל הקיצוני מראשי הארגון האנרכיסטי קריים מיניסטר, ישי הדס, אשר בשבוע שעבר פרסם סרטון בפייסבוק בו הוא מקלל את מפקד מחוז ירושלים וקורא למפגיני השמאל לעבור על החוק. משטרת ישראל מאשרת לנו היום שחקירה נפתחה כנגדו, וככל שימצאו סיבות להעמידו לדין, הדבר יעבור להחלטת הפרקליטות, שאולי, בדגש על האולי, בסופו של דבר תנקוט כנגדו בהליכים משפטיים. הלל ביטון רוזן כתבנו, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. תודה לכם. שר הפנים של טורקיה אומר במהלך סיור בבסיס צבאי כי טורקיה תשלוט בעולם ובקרוב תהפוך למרכז תשומת הלב העולמית לדבריו, ומוסיף, צפו להפתעות מפתיעות. המזרחן דוקטור מוטי קידר איתנו על קו הטלפון, שלום, ערב טוב. ערב מבורך. מה אנחנו אמורים להבין מהאמירה הזו? הוא בעצם... אוקיי. נפל לנו הקו, אז אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים להחזיר על קו הטלפון את המזרחן, דוקטור מוטי קידר. מוטי, שלום. ערב טוב. כאמור, התחלנו לדבר לפני הפרסומות על הסוגיה הזו של טורקיה, כששר הפנים של טורקיה אומר שבקרוב טורקיה תשלוט בעולם, אז בוא תנסה להסביר לנו למה הוא מתכוון. הוא מדברר את הבוס, רג'פ ארדואן, שהוא רואה את עצמו כסולטן אוטומני, שתפקידו להחזיר את נפארת האסלאם למה שהיא הייתה בימי עבד אל-חמיד השני, ולהחזיר את השטחים שטורקיה איבדה, או אימפריה העות'מאנית איבדה, בעיקר באזור הלבנט, אנחנו, ולהחזיר אותה גם לאפריקה ואת מצרים ואת כל הדברים. לכן הם גם בלוב, ולכן הם מעורבים בכל, בעזה ובהכל. זה האימפריאליזם העות'מאני הטבעי שארדואן מחזיר אותו לחיים. כן, דווקא עכשיו בתקופת הקורונה, כשכל העולם מרוכז בבעיות אחרות, זה מה שנמצא בראש סדר העדיפויות שלהם? לא, זה לא רק עניין של הקורונה. פה מדובר במדינות ערב השעה קורסות. הוא מעורב בסוריה, בגלל זה בדיוק. הוא מעורב בעיראק, בגלל זה בדיוק. הוא מנצל את הוואקום שיש בעולם הערבי בשביל להיכנס, כמו הרוסים, כמו האיראנים. כמו עם הפלסטינים, דיברנו על זה גם כאן במהדורה. כן, כן. בהחלט. גם בירושלים פועל, בלי סוף, שגם על זה פורסם לא מעט בארץ. בהחלט, עם התנועה האסלאמית והכל. הוא מעורב בהרבה מאוד דברים שקשורים להשבת האסלאם, לשלטון במקום הזה. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה לך. תודה. בבקשה, ערב טוב. אמש מפרסם הג'יהאד האיסלאמי סרטון שמתעד הצלחה מודיעינית כביכול של הארגון במסגרת המאבק שלו מול השבק. ברוך ידיד, הסרטון כאמור שודר בערוץ אל מיידין של חיזבאללה. מה אנחנו אומרים להבין מהמסר הזה שהם שולחים? תופעת בית העכביש. אתם זוכרים את הנאום של נסראללה לפיו ישראל חלשה כמו קורי העכביש, וזה דברים שמתבססים על פסוק בקוראן שמדבר על העניין הזה. אתמול מפרסם הג'יהאד האסלאמי באמצעות רשת אל-מיידין של החיזבאללה סרטון תחת הכותרת בית העכביש. אנחנו נראה את הסרטון הזה עוד מעט. לפני כן כמה מילים. הדבר הזה הוא חלק מתופעה רחבה יותר של לאפ, לוחמה פסיכולוגית, שמנהלים חמאס, הג'יהאד האסלאמי והחיזבאללה נגד ישראל, אבל גם של הסברה פנימה לתוך הקהלים שלהם, לפיהם אנחנו בדרך הנכונה וישראל מתפוררת.
מעניין מאוד לציין במה הם משתמשים כחומרי גלם כדי להוכיח שאכן ישראל מתפוררת. שימו לב, מדהים. דוח מבקר המדינה שרק שלשום פורסם לגבי אי המוכנות של העורף הישראלי כבר תרוגם והופץ והפך לקליפים ולסרטונים שמעידים שישראל חלשה. חיילים בוכים, ריצה למקלטים, מיגון של תחנות אוטובוס, מיגון של בסיסים צבאיים הופך לחומר תעמולה. אפילו נתוני גיוס, כאשר מתפרסמים נתוני גיוס נמוכים, ירידה במורל של חיילי צהל, כל זה דלק במערכת התעמולה של הארגונים האלה. אובדן הרצון להילחם, הלוויות של חיילים, גם זה מגיע. דוחות עוני בישראל מפורסמים, מתרוגמים מיד והופכים להיות, כמו שאמרנו קודם, הנסיגה מעזה, היא מפרנסת אותם כבר כמעט 15 שנים. שחיתות בקרב פוליטיקאים, המאבק, ההפגנות בבלפור, כל אלו ממש הם חומר תעמולה יקר מפז עבורם. אנחנו נראים מיד את הסרטון. בחלקו הראשון טוענת שרת אל-קודס, גדודי אל-קודס של החיזבאללה, של הג'יהאד האסלאמי, שהם הצליחו לשתות בשבק הישראלי, נראה מיד קטע. חשוב יותר, בקטע השני מסביר אחד הפרשנים למה מתפרסם הסרטון הזה, מהם מטרותיו. שימו לב, מרתק, אני חושב שזה מסר בול בפוני לקהל בישראל. בואו נראה. إن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. في إطار العمليات الأمنية المعقدة التي نفذها جهاز أمن سرايا القدس والتي تم من خلالها اختراق منظومة التجنيد وإدارة العملاء داخل أروقة جهاز الشباك الصهيوني. تم تجنيدي من قبل ضابط الشباك أبو توفيق وعلى الفور أبلغت جهاز أمن سرايا القدس بالحدث تم الإعازل باستمرارية التواصل وبعدها تم تسليمي لضابط الشباك الصهيوني المشغل شارلي كانت إدارة اتصالاتي مع ضابط الشباك شارلي تحت سيطرة وإدارة جهاز أمن سرايا القدس ألو ألو السلام عليكم يا أخي أهلين شارلي أيوة يا أخوي الحمد لله السلام الله يخليك كيف الأمور؟ تمام والله خير والله كويس كنت تمام مقابل الضابط الشباك كان يتم التواصل معي من خلال الاتصال الآمن مع الضابط وكان يقوم بإعطاء تعليمات بكيفية الدخول واجتياز السياج الفاصل مع العدو أثناء عملية الدخول يكون الاتصال مباشر ومفتوح مع الضابط ويقوم بإرشادي إلى الطريق المراد الدخول منها مع تغطية مستمرة من طائرة استطلاع كنت أشاهدها فوقي ثقة المستوطن الصهيوني كما قلنا إذا بدنا نقرأ تأثيرها على المجتمع الصهيوني تهز ثقة المستوطن بقدرة هذه الأجهزة على حمايته كما اهتزت ثقة هذا المستوطن بقدرة الجيش على حمايته طب هذا المستوطن جاء ليرتاح في فلسطين جاءوا قالوا له لتتخلص من المسألة اليهودية ومن معاناتك الأمنية والاقتصادية والاجتماعية تأتي إلى أرض اللبن والعسل حيث جيش قوي وأجهزة أمنية قوية وقادر على حمايتك عندما يشعر أن لا حماية له بينما اليهود اللي بقي في أرض أجداده وآبائه في أوروبا وغيرها هو مرتاح أكثر هذا يعزز فعلا خروج هؤلاء كل عوامل تثبيتهم كل عوامل ثقتهم بهذه الدولة بدأت تنهار تدريجيا כן, אנחנו שוב רואים את סרטוני התעמולה שמנסים אולי להפחיד אנשים אחרים לא לשתף פעולה עם, עם ישראל או עם השבק. נכון. אני חושב שהפרסנות מיותרת, הדברים ברורים. מאות רבות של סנסורים, גם בידי חיזבאללה, חמאס, ג'יהאד איסלאמי והרשות הפלסטינית, כדי לחוש את החברה בישראל. בין השאר הזבובים האלקטרונים, אלו קבוצות של נוער עזתי בביירות, בטורקיה, בעזה, שמנטרים כל אירוע ברשתות החברתיות והופכים אותו לתעמולה. אתמול פרסם הדיילי טלגרף תחקיר ענק על קבוצות כאלו, בין השאר הקרים, בעזה קוראים להם, הזבוב האלקטרוני שמנטר את התקשורת הישראלית ויודע איך לנצל את החולשות. ברוך ידיד, תודה רבה.
עכשיו אנחנו לעניין הבא, היום התקיים בבגץ דיון תקדימי על סוגיה שהגיעה מבית הדין הרבני ועלולה לייצר פתח משפטי חברתי עמוק בסוגיות אזרחיות רבות. מצטרף אלינו הרב קובי יקיר, ראש ארגון תורת המדינה, שלום, ערב טוב. ערב טוב לך ולצופים. מה אנחנו צריכים לדעת על הבגץ הזה? תראי, דבר ראשון, הבגץ הזה, להכיר את הדיון, היה דיון נוסף בבגץ. זה אומר שבעצם בגץ כבר התכנס, ואחרי ששלושה שופטים קבעו שהם לא מתערבים בהחלטה של בית הדין הרבני הגדול, החליטה הנשיאה חיות, כתוצאה מבקשה של ארגונים כמו מרכז רקמן בבר אילן, על דיון נוסף. כלומר, ויתרה על סופיות הדיון כדי לדון במשהו שהוא כנראה מאוד מאוד מהותי, כי אחרת לא מתכנס דנגץ. ובאמת מדובר פה בסוגיה מאוד מאוד מהותית. היא מתייחסת לכל אחד ואחד מאיתנו, אנשי ישראל, בשלושה צירים, הייתי אומר. הציר הראשון זה ציר הגדרת מהות המשפחה. Mm-hmm. דהיינו, אם אנחנו יודעים שהמשפחה, דווקא היום טו באב, יום המשפחה, יום טוב של ישראל, המשפחה בנויה על נאמנות, נאמנות זוגית בין איש לאשתו, זה מה שהלמ"ס פרסם דווקא לפני יומיים, mm-hmm. על העמדות של הציבור הישראלי, דהיינו ש-70% חושבים שההצלחה של כן. משפחה, יציבות של משפחה היא תלויה. שכאן באמת יש סוגיות של האם הייתה חוסר נאמנות, למי הולך הרכוש, מה קורה עם הדבר הזה, אבל איזה השלכות באמת אזרחיות אחר כך יש לזה על מערכת המשפט בישראל? אז אני אומר, דבר ראשון בנושא הזה של הנאמנות, שהיא התפיסה של הציבור, ש-70% מהציבור חושב שהנאמנות זה המפתח להצלחת המשפחה ויציבותה, בא בית המשפט העליון, והיום בדיון, אנחנו היינו בדיון היום, ארגון תורת המדינה, אומרת הנשיאה חיות, לא רק הבקשה של שדולת הנשים בישראל, אני חושבת שאולי להצעיר נאמנות, גם אם בני הזוג מסכימים, זה נוגד את תקנת הציבור. היא מגיעה למצב שהיא רוצה לבוא ולהגיד לנו, לבגוד זה מותר, זה מוסרי. איך היא מגיעה לזה? היא מגיעה לזה כי היא חושבת שחוק יסוד, כבוד האדם וחירותו, גובר על לא תינף, על קדושת המשפחה, על הנאמנות שבינינו. אז בוא נראה באמת דברים שאומר היום בכנסת, בעניין הזה, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. הנה. הבוקר התקיים בבגץ דיון חריג, דיון נוסף בהרכב מורחב של 11 שופטים, דיון שכבר זכה לכינוי בגץ הבוגדת. מה שהתבקש בגץ לקבוע, ועל זה כינסה הנשיאה את אותו הליך חריג של דיון נוסף, זה שלא רק שנאמנות בין בני זוג איננה חלק מההסכם שעליו מושתתת זוגיות ומשפחה, אלא יותר מזה, מבקשות האותרות, שדולת הנשים, רקמן, לטעון שגם אם בני זוג התנו שותפות או הסכמי ממון בנאמנות בין בני הזוג, תקשיב טוב אדוני יושב הראש, דינו של התנאי הזה להיות בטל מכוח היותו נוגד את תקנת הציבור, סעיף 30 לחוק החוזים. דהיינו במדינה היהודית, אגב, עזבו, לא מדינה יהודית, חברה נורמלית, בריאה, חפצת חיים, שמבינה שנאמנות היא מפתח לכל מערכת יחסים זוגית, משפחתית, עסקית, פוליטית. אני אומר לבגץ, הסירו ידכם מהמשפחה, רק אנשים מטורללים שיושבים באיזה מגדל שם אקדמי ושוחים באיזה תיאוריות אקדמיות מנותקות לחלוטין מבריאות טבעית נפשית של חיים מסוגלים להעלות טענה כזו. כן, דברים לא פשוטים, וזה הגיע עד הכנסת. כן, זה הגיע עד הכנסת, יאמר לשבחו של חבר הכנסת סמוטריץ', הוא מבין את החומרה של העניין, ואני רוצה אולי להמשיך את הדברים שלו ולהסביר איך בכלל בגץ יכול להגיע למצב כזה שהוא מדבר על חוסר נאמנות בתור משהו שהוא מתקן את הציבור, הוא המוסר שלנו, איך אפשר להגיע לדבר כזה? התפיסה של בגץ היא תפיסה שבאה ואומרת שהיחיד נשאר תמיד לבד, וממילא הוא יכול לעשות עם גופו מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, עם מי שהוא רוצה. כתוצאה מהדבר הזה אני רוצה להשלים עוד נקודה אחת. כן, בגץ, רק במשפט, כן. במשפט אחד, בגץ בעצם דן ביסודות של המשפחה שלנו, ו ממש ממש מסכן אותה. הייתי קורא לחברי הכנסת ליזום חקיקה שתעצור את המגמה המאוד מאוד מסוכנת הזאת. בחברה שבה האינטימיות mm-hmm. היא לא של נאמנות, אי אפשר לבנות חברה. Okay. רק במקום שיש אינטימיות נאמנת, אז אפשר לבנות חברה נאמנת ומדינה okay. נאמנת ועם נאמן, וזה מה שאנחנו רוצים, במיוחד היום, טו באב, לברך את אזרחי ישראל. כן, ביום אהבה שמח, הרב קובי יקיר, תודה רבה לך. תודה, תודה לכם. תודה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו, אתה נמצא שם מחוץ לבלפור, בהפגנות, הלל, אנחנו עם העדכון שלך נכון לשעה זו. שלום ליטל, אז אנחנו כן, עדיין נמצאים כאן בהפגנות מחוץ לבלפור. כרגע אנחנו פה במעין תחושה של ערב תרבותי, אותם אנשים שחוסמים את הכביש, אותם מפגיני שמאל, עכשיו מתחילים לשים שירים. ובעצם להיות אחד עם השני וליהנות. אנחנו רוצים לעדכן שלפני זמן לא רב, חשיפה באתר ערוץ 20
על פעילות של הקרן החדשה שבעצם מתדלקת את אותה הפגנת שמאל שקורית ממש עכשיו וקרו בעבר, את אותם אירועים אלימים. הם בעצם מציעים בעמוד הפייסבוק שלהם הגנה משפטית וסיוע משפטי לאותם מפגינים שנעצרים. חשיפה של כתב חדשות 20 בדיגיטל יאיר אוריאל, שבעצם אומרת שאיך אתם יכולים להסתיר סימני זיהוי, תגיעו עם בגדים שלא רואים את הקעקועים שלכם, תכתבו טלפונים חירום, תמחקו סימנים ביומטריים מהטלפון שלכם ועוד דברים, כולל הקלטות בהם הם מתדריכים פעילים. כל הדבר הזה נמצא כמובן באתר ערוץ 20, חשיפה מעניינת מאוד. ואיתי כעת נמצא אחד המפגינים, אחד הפעילים שמגיע לכאן בכל ערב בו מתקיימת הפגנה, אינל ג'ברין, הערב טוב, מה שומך? ערב טוב. מה מביא אותך בעצם לכאן? מביא אותי התחושה שהמדינה והבריאותקאים של המדינה, של הממשלה, מובילים את הצעירים לתדהמת, לזוועה, שאין לנו עתיד במדינה הזאת, וצריכים להיות ביחד, כל הצעירים ביחד. אתה למעשה פעיל במפלגת חד"ש, רשימה ערבית-יהודית משותפת. מה העמדה של אותה מפלגה שאתה משתייך אליה? העמדה ברורה. כל מאבק ערבי-יהודי צריך להיות ביחד. זה מאבק אזרחי. מדובר פה על מאבק ערבי-יהודי? אני חושב שכן. כי בלי המאבק, בלי ה-20% מהאוכלוסייה הערבית, אנחנו לא יכולים לעשות את המהפכה הזאת, מהפכה אזרחית. איזה מהפכה אתם רוצים לעשות? באיזה אמצעים? אלימות חלק מהדבר? לא. אלימות זה לא חלק מהמושג שלנו. אנחנו אנשים שבאנו להפגין בצורה לא אלימה, באנו למחות כנגד מדיניות הממשלה הכלכלית, החברתית, גם הפוליטית. גם ממשלה מנופחת הזאת, שהיא לא מעניינת האזרחים. נמצאים כאן ערבים רבים מלבדך, או שאתה מרגיש מעט בודד בעניין הזה? מה העמדה של הציבור ממנו אתה משתייך? בשבוע הראשון הייתי היחיד כאן. בשבוע האחרון ראינו, למרות שהיה חג, מלא ערבים היו בגשרים, היו ערבים מלא שהגיעו גם לפה. אני חושב שהציבור הערבי מבין את זה. גם לא בבלפור יכול להיות הפגנות בערים ערביות, כנגד אלימות משטרתית, כנגד אי איסוף של הנשק הבלתי חוקי, כנגד כל מדיניות הרס הבתים של הממשלה. במקום להקפיא את הרס הבתים ולעשות תכניות מתאר, המדיניות של הממשלה הזאת לא מפסיקה, לא מבטלת חוק קמיניץ. אינל ג'ברין, תודה רבה. אנחנו מחזירים חזרה אלייך את השידור, ליטל. עד כאן מההפגנות בבלפור. תודה רבה לך, הלל. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. כ-4,000 עובדי תוכנית קרב של משרד החינוך עלולים לאבד את משרותיהם מאחר שמשרד החינוך טרם חידש את ההתקשרות עם הזכיינים בצל משבר הקורונה. ומצטרפת אלינו עכשיו יונית קלדרון אוחנה, ראש תחום תיאטרון בתוכנית קרב. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. ספרי לנו איפה בעצם עומדת המחלוקת ולמה לא עבר התקציב. תראי, כרגע המחלוקת עומדת בעצם על שולחנו של משרד החינוך, שאני הגעתי לכאן בזעקה גדולה של כ-3,800 עובדים שבימים הקרובים כנראה יקבלו מכתבי פיטורין הביתה. מתוך 3,800 העובדים, חלקם 3,600 עובדים בעצם הם אנשי חינוך, והשאר הם עובדי תשתית. ותסביר למי שלא מכיר מה זאת התוכנית הזו. אוקיי. תוכנית קרב בעצם זו תוכנית שנכנסת כחלק אינטגרלי מתוך מערכת החינוך. אנחנו נכנסים לתוך המערכת של ילדי ישראל. אנחנו עובדים לרוב בשטחי הפריפריה, דווקא במשפחות המוחלשות. אנחנו בעצם נכנסים כתוכנית העשרה שמורכבת למעלה מ-70 תוכניות, שהמרכז שלהם, הליבה שלהם, זה לתת לילדים את המרכז, להעצים ילדים, לחזק את החוזקות, לגרום להם להאמין בעצמם. זו תוכנית העשרה שעובדת למעלה מ-30 שנה, שבעצם כרגע עומדת על סף סגירה. כשהמחלוקת הזו נמשכת כבר למעלה משבוע, איפה עכשיו עומדים הדברים? אני מניחה שאתם בסוג של התקשרות עם משרד החינוך כדי לנסות להבין איפה עומדים התקציבים, אז איפה זה עומד נכון לשעה זו? כרגע עדיין אין תשובה. אנחנו יוצאים להפגין במהלך השבוע, וגם מחר אנחנו מקיימים הפגנה גדולה ברחבת הכנסת בירושלים.
בעצם כרגע אנחנו עדיין בסימן שאלה, לא יודעים עדיין מה יעלה בגורלנו, וכשאני אומרת ליטל גורלנו, זה גורל של 3,800 עובדים, ובעיקר מעל 300,000 ילדי פריפריה שייפגעו מהמהלך הזה. וחבל מאוד, נכון. וכדאי שיתפלו בזה. והפנייה שלי הכי חשובה זה לאדון גלנט היקר, אני מבקשת ממך, בבקשה אל תסגור את תוכנית קרב. גם אנחנו ניפגע, וגם ילדי הפריפריה היא המוחלשת. בבקשה, תבר איתנו, צור איתנו איזשהו קשר, תקשיב לנו. כן, דברים שיוצאים מהלב, ליטל. נכנסים אל הלב. יונית קלדרון אוחנה, תודה רבה לך. תודה, תודה לך, ליטל, תודה לכולם. תודה. כמאה לוחמי משמר הגבול יצאו במבצע בקו התפר בגזרת הדרום לאיתור ערבים, שוהים בלתי חוקיים וישראלים שמסייעים להם בהסעתם ליישובים בדרום הארץ. במבצע שהסתיים אמש, עצרו לוחמי מג"ב 129 ערבים שוהים בלתי חוקיים ו-14 מסיעים ישראלים. הנה הכתבה של אמיר אטינגר. במשמר הגבול פתחו הלילה במבצע למניעת הסתננות של ערבים שלא מורשים להיכנס במעברים בגזרת קו התפר בדרום הארץ. הלוחמים שנפרסו בכוחות גלויים וסמויים פעלו הן לאיתור הערבים והן למעצרם של הנהגים הישראלים אשר מסיעים אותם בתשלום ליישובים באזור הדרום. במבצע שהסתיים לפני זמן קצר עצרו לוחמי משמר הגבול 129 ערבים שוהים בלתי חוקיים ו-14 מסיעים ישראלים. העצורים עברו לחקירה במשמר הגבול במשטרת ישראל. אנחנו לעניין הבא, גיוס הקיץ בצבא לשירות קרבי ולמערך תומכי הלחימה יוצא לדרך, ובשבועות הקרובים יפקדו את הלשכות אלפי מתגייסים חדשים במסגרת המאבק בווירוס הקורונה. בצהל רידדו את היקף המתגייסים במהלך התקופה הזו, המתגייסים יחתמו על הצהרות בריאות ונאסר על קרוביהם להגיע לאתרי הגיוס. ואנחנו אומרים עכשיו שלום לרב סרן אורון חפץ, מפ"א א' בגדוד ארז, שלום. אהלן, ערב טוב. אז איך באמת נראית שרשרת החיול בזמן הקורונה? היא נראית קצת שונה, אבל אנחנו מקפידים לשמור על כל הדגשים, גם מבחינה בריאותית של הקורונה, וגם מן הסתם אנחנו מקפידים את הלוחמים בצורה המיטבית, כדי שהם יגיעו לתפקיד ויעשו אותו בצורה הכי טובה. כשאני מניחה שכל שרשרת החיול נראית שונה בצל הקורונה, וגם הגיוס אחר כך, שלבי הטירונות, אני מניחה נראים אחרת לגמרי. הם נראים אחרת, נכון. זה קצת, את יודעת, יש את המגבלות של ריחוק חברתי וכן הלאה. אז אנחנו עומדים בזה ומקפידים על זה. אבל באיכות ההכשרה ובאיכות הלוחם שמגיע לשטח, זה ממש לא פוגע. כן, כשגם אתה, רון, משרת בשירות קרבי וממש שומר על הבית ברמה הטכנית הגיאוגרפית, נכון? נכון, כן. אני ירושלמי, נולדתי בירושלים, כל החיים גרתי בירושלים, ועכשיו אני שומר בעוטף ירושלים, ממש על הבית. כשזה ממש מחמם את הלב לראות שהמוטיבציה לשירות קרבי לא יורדת, בטח לא בקרב לוחמות, בקרב נשים, כשהמוטיבציה שם עולה. נכון, באמת אצלנו במעברים יש לוחמות, לוחמת עושה הכל אותו דבר כמו לוחם מעברים. אצלי בפלוגה לוחמות הן גם מפקדות והן גם סמלות וגם קצינות וגם סמך מומפי, ממש בכל הדרגים יש לוחמות, הן עושות הכל בצורה מצוינת. כן, מדהים, ושיהיה בהצלחה, שרק ישמרו על עצמם, וגם אתה תשמור על עצמך, רב סרן רון חפץ, מפ"א, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, ערב טוב. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם, מיד אחרינו ב9 הפטריוטים עם ינון מגל, וב10 האולפן הפתוח עם בועז גולן, המשך צפייה נעימה, וטו באב שמח.